הנושא שלו יהיה נושא רחב ידיים, התמודדות. כמובן שלא נוכל לגעת בכל נושא ההתמודדות, אבל ניגע טיפין טיפין בכמה נושאים של התמודדות. ראשונה תבוא ותעלה המשוררת הדס טל. הדס טל, בבקשה. טוב, היא נבוכה. אז הדס טל היא קלת פרס לאה גולדברג לשירה, שזה כבר אומר משהו. היא פרסמה ספרים רבים, וספריה תורגמו לאנגלית ולצרפתית, וראו באנתולוגיות ובכתבי עת בולטים בעולם. יש סרט דוקומנטרי על שירתה שהופק ב-2020 בארצות הברית בתוכנית חובקת עולם, True Stories, ובשנת 2019, לפי החלטת משרד החינוך הצרפתי, כלול ספרה לובתי ציפור בתוכנית הלימודים בצרפת. והיא תשלים כהנה וכהנה דברים שאני לא, פשוט אני לא אקרא יותר. אז אחת זה הדס טל, השני מכובדנו פרופסור אמירם רביב, פרופסור אמריטוס לפסיכולוגיה, היה ראש החוג לפסיכולוגיה פה באוניברסיטת תל אביב, ותלמידי פסיכולוגיה יודעים כמה זה קשה לעשות תואר ראשון ותואר שני. והוא גם מנהל בדימוס ל... את החוג לפסיכולוגיה במכללה האקדמית, מרכז האקדמית למשפט ולעסקים. ובכן, הדס טל ואמירם רביב מתקבלים להופיע. בואי, בואי, כן. שבי לך פה, אמירם. יש לך פה את הרמקול? אוקיי. תתקרבי אליו טיפה, לא יותר מדי, לא פחות מדי. היי, אני שמחה לראות אתכם. אני אתחיל את הדברים, אני אקרא לכם שיר ארוך. כל מה שאני מבקשת מכם, פשוט תהיו כאן. לא בתוך המיילים, לא במקום אחר. לא צריך להבין כלום, לא צריך לחשוב, צריך רק להרגיש ולהיות. שם השיר הארוך הוא התפרסם בתרבות וספרות של הארץ בערב החג האחרון. ושמו פוני אקספרס. אגב, הדסה, שלחתי להם את השירים ושלחתי להם מה שכתבת. אמא, צעק, שועט עם החיות, מסתחרר. גובהה של הקרוסלה מציית יפה למשאלות. הילד, צעיף אדום, ריסים דקים. קל כאפיפון, רוכש אמון. החיות מתזזות. פוני אקספרס רתוק אל קצה חישוק בשני כפתורי בדיל בהירים ואחד כהה. המושכות נמתחות לפתע, תכף תתחיל הדערה. פוני מנטר, לא נותן למושכות לבלום. הזנב צולל עולה, צולל עולה, ופוני, פוני כמעט אף בביש שורקני לשמיים. לשם, הכי רחוק הילד מאיץ, דוחף עוד את סובכי רגליו לבטן של פוני. עיניו, כמו כספית על כף יד, שוטפות הלאה. פני פוני רכים למבט. התחייכות מתקרבת אל פנים השפתיים. באישוני שחור אפור שלו חבויות טיפות. והוא מושך אותן פנימה
שלא תישפך סתם, לגמרי סתם, טיפת מבט. לשם הילד מצביע, מניח לרוחות לחדור, לרחרח, הן מדמיתות בו תעוזה, אפילו פרחחות. אך, הוא קורא, לא בלי חשק, לאן עכשיו? ליבו מגרש את האולי, משאיר רק הלוואי שמשמין מדקה לדקה, אמא שם הוא מפציר במבט, ממש שם, אמא הבטיחה. הלא בדמדומים, בכל לפנות לילה, אמא שרה לו על יער שישן בתוך שלולית של הקברל, ישן עם הדובים שלו, וכשיקיץ, ומה אם השיר יגדל וכבר ילך בכוחות עצמו, רצה לשאול, עיניו כמו פטורות מכל חובה לזכור, שהיא לא, אמא כבר לא. והילד מתחכה אחר ניחוש, אולי לשם, הוא מפזר השתלחויות של קוצר רוח לשם. ופוני לא מגניב אפילו בדל לישון, רק מציית לדערה. הראש מחכה חביר, פוני מלחך מספו ממראה הרוח, נחיריו מתרחבים, הפרסות לא נותנות לגושיש חשש להתאפל. השמש שולח שיפות שריטות, קרסים, קראים, והאור שואט. בוער בו כוח לעשות הכל, כאן, ככה. והילד מתוך השם, בתוך היש והעוד, הילד צורח, הלאה! אולי עוד כלום לא קרה, אי אפשר לדעת. יותר מהר הוא בועט, רואה בבהירות צורות חגות, נעלמות, מופיעות, והקרוסלה, כוכב במסילתו, שטה לה בעיגוליה, בזרימה רחבה, במרחב הגלוי, הפתוח, שאין בו מכשול. אם פעם אמא תגיע, הילד קודח. כי הנה, תראו, לקואלה יש פרי מתוק בכיס של הבטן, והגור פיו מנומנם נרטף כולו, כל כך מתוק השטף שמגיר חלב, ורק הם לבדם בעולם, הם והארגה. העולל נחבא. מגרגר קולות שאין להם לשון, מילים, משהו. בשיפול הפתמה מתקהה הילה, כמו סביב כוכב בחושך. וחלב מאושר, רסס חמים ומתוק משפריץ כל כך רך, האפון שנוקש והכל בגלים, ובכל מציצה נדמה שאוי, החלב מסתלק ולפתע הוא שוב לגמרי לא מאוסס. והחך נכנע לשקיקה, אמא כאן. אבל פתאום, באיזה פתאום לא צפוי, פוני מטה מעט את המבט, פוני שותק, השקט מחסיר מתוכו פעימה, והילד לא חס, אוחז בשוט של מילים ומצליף בו, רוץ! פוני לא נעלב, דווקא להפך, הנשימה יוצאת מפיו עננים עננים, כמו לפני גשם. יחד הם רצים, מתקרבים במין דיוק של פראות, בתוך נימי דמו פוני רץ. בסיבוב פוני מרחיב פסיעות, הרגליים כבר באוויר, הקורוסלה בדיל ניטס בסיבובים כמו ביצת אש. המרחק ביניהם לבין מסילות הכוכבים מתקצר והולך, לכמה זמן הזמן זקוק. ובחישוק הגלגל, המפיץ אור, חובטות שערות קצה זנבו של פוני. אבל אז, נשמתות המושכות, סרט המצח, השיער, השרוך הקלוע, הצעיף, הכל נשמת בתפיחה עמומה כמו עפיפונים ברוח. המהר עכשיו לאט, החושך גם, הקרוסלה שבלעדיה החיים הם פחד, שטה לה במעגליה. הילד צמוד אל עורף הסוסון, האצבעות יורדות בלטיפה,
מתמסרות לטיפה המיליגרמית שעוד מהססת. אמא? זה ילד בן 5. אני אחכה עד שאתם תסיימו לדבר, בסדר? זה כאילו דברים יותר מדי שקשורים לחיים בשביל שנעבור עליהם, אבל אנחנו נחכה. זה ילד בן 5 שמאבד את אמא בשנייה אחת. יש אמא, ובשנייה אחרי אין אמא. ואני איבדתי ככה את ביתי. והילד שבשיר הוא ילד, אז הוא עדיין על כל מקום שהוא נמצא, על קרוסלה, על... בעולם, הוא ממשיך לחפש. עכשיו אני אחלק איתכם את מה שקרה לי בחיי, מפני שאני מאמינה שאנחנו כולנו בני אדם וכולנו כאן כדי לתת אחד לשני מה שאפשר. לא תמיד כמו התרבות שאנחנו חיים בתוכה. ואני אספר לכם מה אני הבנתי רגשית לגמרי. מאיפה בכלל מוצאים את הכוח לחיות? מאיפה מוצאים את הכוח לחייך? מאיפה מוצאים את הכוח בחזרה לאהוב את החיים ולחבק אותם? זה קרה ברגע אחד, מאיה הייתה בערך בת גילכם, סביבות ה-30, נסעה לשיקגו לכתוב את הדוקטורט בפסיכולוגיה, הכל נפלא, 10 שנים הם בשיקגו, בניו יורק, ואז היא אומרת, אמא, אני לא יכולה לחיות בלעדייך, אנחנו חוזרים לארץ. וברגע אחד, ממש ימים לפני שהם חוזרים, הילדה הכי בריאה בעולם, הכי יפה, מוכשרת, צוחקת, שנייה אחת חיידק נכנס למחזור הדם, ועד שאנחנו עולים למטוס בערב להגיע לניו יורק, מאיה איננה. אתם מבינים שהכל קורס? בשביל אמא אין לה באמת סיבה להמשיך לחיות. שום סיבה בעולם. אני עוד לא מבינה את זה עד הסוף, כמה זה חמור, כי זה הכל קורה בשניות. אני יודעת ששום דבר, לא בספרים, לא בתפילות, לא, הכל ריק. כל מקום שאני מפנה אליו מבט, אין בו תשובה. בשבעה אני מקבלת פתאום מייל מחברה, וכתוב בו, יש בו תרגום של האידרא רבה של רבי שמעון בר יוחאי מהזוהר. יש בזוהר שתי אידרות שמחמת קדושתן הן לא תורגמו מעולם לעברית מארמית. מחמת קדושתן. והיא שולחת לי תרגום של אחת האידרות, וזה סוד גדול מאוד וכדאי שתקשיבו. רבי שמעון בר יוחאי, שלפי המסורת חיבר את הזוהר, כשהוא צריך לעבור לעולם של מעלה, הוא קורא לבנו אלעזר ואומר לו, אני אספר לך סוד. אי אפשר לספר אותו לבני אדם, כי הלב שלהם עדיין לא בשל להבין אותו. אין שום דרך לעבוד את החיים, והחיים זה האלוהות, אלא באהבה. המקום הגבוה ביותר שבו האלוהות נמצאת, זה שער האהבה. אבל בני אדם לא מוכשרים בליבם להיכנס דרך השער הזה, ולכן פותחים לבני אדם את שער היראה, את שער הפחד. משם הם יכולים לעבוד
את הטוב, את האנושי, את המוסרי, את הערכי. הם יפחדו שאם לעשות את הרע יחזור אליהם כבומרנג, הם ילמדו את המידות האנושיות. אני קוראת את זה, ואני אומרת נכון. אני יודעת, יש רק דרך אחת. וזו להסכים לאהוב את כל מה שהוא מחוצה לי, הוא לא אני. אבל איך? האופן שאני אינטואיטיבית הולכת אליו זה לצאת לאדמה, יש לנו גינה קטנה, אנחנו גרים בתל אביב, עם בית עם גינה זעירה, ולחפור באדמה. פיזית, שנתיים וחצי, אני בוכה פחית תמרורים וחופרת באדמה. ושואלת, תגידי לי, מאיפה, איזה כוח יש בטבע לקחת את החורף, את המוות, את הסוף, ולהצמיח ממנו חיים? תגלי לי. אני יודעת שהגילוי לא יהיה במילים, אבל איזושהי בינה ששייכת לטבע תעבור אליי. וזה קורה. במשך השנתיים האלה אני חושבת שאני עוברת כל פסיכולוג נבון אפשרי שאני יודעת עליו. אין להם להציע לי כלום. שום דבר שיכול להשיב לי את נפשי. זה אגב ביטוי נורא יפה בעברית, להשיב את הנפש. להשיב את הנפש זה כאילו להחיות אותה, אבל זה גם כאילו הנפש נתלה ממך ומשיבים לך אותה. אני לאט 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 מבינה את מה שידעתי מאז שאני זוכרת עצמי כילדה קטנה. יש משהו חי, נושם, בכל דבר שקיים בעולם. בין שזה המבט שלכם, הנוכחות שלכם, חיות, צמחים, אבל כל דבר. כל מה שזה מבקש זה תשומת לב. יש משפט מאוד יפה של אחד הפילוסופים הצרפתיים שאומר, תשומת הלב היא תפילתה הטבעית של הנפש. כל מה שכל דבר בעולם, גם הדומם יש לו נשמה, מבקש מאיתנו זה שיביטו בו, שיקשיבו לו, שיראו שהוא קיים. כמה פעמים אנחנו מרגישים, לא רואים אותנו, אנחנו לא מובנים, אנחנו לא קיימים, אנחנו שקופים. מה שאני יכולה להגיד לכם על החיים, מהמקום שבו אני יודעת את המר ביותר ואת הפלאי ביותר, שאנחנו חיים בעולם שהוא פלא. אם תנטעו את עצמכם בתוך הפליאה הזו ותגיבו באמת פשוט במבט, בהקשבה לכל דבר ודבר, אתם תקבלו את הכוחות להתמודד עם החיים, והחיים הם באים לכל אחד בצורה אחרת, ברגע אחר, אבל הם פוגשים אותנו, גם אם נדמה לנו שלא, לנו זה לא יקרה. אני זוכרת שכן היה ספר אחד שנסעתי אליו עיניים. וזה הספר של אתי הילסום, אני לא יודעת כמה מכם קראו, אולי לא, אולי אתם צעירים מדי. אתי הילסום הייתה נערה צעירה בגילכם, בת 20 וכמה. היא חייתה בהולנד. רצה הגורל שהיא חייתה בזמן שבישר את השואה. היא חלמה להיות סופרת, והספר שיש זה היומנים שהיא כתבה, היא מעולם לא חשבה שאיזושהי עין תשזוף אותם או תראה אותם. אבל היא כותבת שם את הגדילה הנפשית שלה, איך היא מכשירה את עצמה לראות את הפלא הענק שיש בחיים ולטהר את עצמה. לטהר, היא לא הייתה דתייה בשום מובן.
לטהר את הנפש שלה מכל דבר שמשחית אותה, שגורם לה להיות עם חושים קהים, שגורם לה להיות אטומה, שגורם לה לא להקשיב, שגורם לה לא להביט, שגורם לכל מה שבא להיות פשוט מנוכר לכל מה שקורה. והספר הזה הוא תעודה מצמררת לאופן שבו נערה כל כך צעירה מביאה את עצמה בעיצומה של השואה למקום שבו יכולה להסתכל על נאצי ולומר, אלוהים אדירים, אני מרחמת עליך. אם ככה הנפש שלך נשחטה, אני ממש חומלת עליך. הרי באת לעולם עם נשמה שיש בה את כוח החיות, שיש בה את הניצוץ הזה. כל מה שהיא מצליחה במהלך הגדילה, הצמיחה המדהימה שלה, זה לא לשפוט, זה לא לסנור, זה לא לרצות נקם, זה פשוט להביט בחמלה על החיים, ומציעים לה להציל את עצמה, והיא אומרת לו, כל זמן שיש בי כוחות, אני אלך עם כל הילדים שם, עם כל האנשים שם, שזקוקים לעזרה, ואני אהיה שם לעזור. יש לי את כוח החיים לתת לאחרים, ולתת להם יד כשהם הכי צריכים. היא הייתה המופת שלי, זאת אומרת, אם נערה כזו צעירה, מצליחה לאהוב את החיים, בתוך הפה של התופת, אמרתי, אז גם אני יכולה להצליח. והייתה עוד דמות, ובזה אני אסיים, וזה הדמות של נלסון מנדלה. אנחנו חיינו בדרום אפריקה, מאיה הייתה אז פצפונת, אני הייתי בגילכם, והיה שם אפרטהייד. היינו שם כמה שנים, היה אפרטהייד נוראי. ונלסון מנדלה יושב 27 שנים בכלא בדרום אפריקה, כל אחד אחר היה יוצא מוצף שנאה, מוצף נקמה, והוא יוצא ואומר, עד כאן. אנחנו נעשה ועדות פיוס, כל אחד יבוא ויתוודא, זאת אומרת, מה שנעשה צריך להיאמר, כל אחד יבוא ויתוודא על מה שהוא עשה, אבל מאותו רגע הכל נסלח, אין מלחמות אחים, יש רק ניסיון עמוק וכן להידברות ולהצמיח את החיים מחדש מהמקום הזה. אז זהו, סיפרתי לכם מה שאני יודעת, קצת ממה שאני יודעת, על איך מתמודדים עם החיים כשהם באים ומכים בנו, אבל הם באים ומכים בקטן, בגדול, והתשובה היא די דומה, רק בקנה מידה אחר כל פעם. אז תודה. צהריים טובים. אני מבין שזה מרחק ביטחון מאז הקורונה, או מאז שהמרצים ירוקים. שמי כאמור אמיר אמרביב, ואני מתנצל קצת, כי במסגרת הנושא שקיבלתי מלימור לגבי התמודדות, החלטתי לתרגל את זה. וביום ראשון השתתחתי על איזשהו סלע עם הפרצוף קדימה, הסלע היה יותר חזק למרבה הצער, אז אני מתנצל על הופעתי הפחות מלבבת, בדרך כלל אני הרבה יותר יפה, אז מראש אני מתנצל. אבל זה דרך להדגים התמודדות, בכל זאת באתי, לא עשיתי ברז. אמרתי, הבטחתי לפני חצי שנה או יותר, שאני אבוא, אז אני מקיים הבטחות. אגב, במבחן האינטליגנציה וקסלר, אחת מהשאלות היא, מדוע צריך לקיים הבטחות? שאלה מאוד מעניינת. בעקבות הדברים של הדס, אני אשנה קצת את הסיקוונס, את הסדר שבו רציתי להציג את הדברים, ולפני שאני אדבר ישירות על התמודדות, אני אדבר על תיאוריה חדשה יחסית שמאוד מוצאת חן בעיניי, והיא תתחבר במובן מסוים לדברים שהדס אמרה, שמתייחסים קצת ללקח,
כי אם שמתם לב, הדסה העלתה פה דברים שיש איתם אירוע, קטסטרופה, אסון נוראי, אבל יש גם סוג של הפקת לקחים. תיאוריה שאני רוצה לספר לכם עליה היא של פרופסור אריק רוגלנסקי מאוניברסיטת מרילנד, מה שנקרא ישראלי, שיושב כבר הרבה שנים בארצות הברית, והיא נקראת Quest for Significant. הרצון במשמעותיות. אני לרגע מתנצל על החידוד, הדיוק הלשוני. ודאי רובכם שמעתם על פרנקל, על האדם המחפש משמעות. משמעות באנגלית meaning. meaning במובן הזה שאנחנו כיצורי אנוש מחפשים תכלית, purpose, מטרה, נושא שייתן לנו תחושה של עניין, של מעורבות. משמעותיות, במובן שקרוגלנסקי מדבר עליו, מתייחסת, ה-significance במובן שקרוגלנסקי מדברת עליו, אני בדקתי עם האקדמיה ללשון עברית, הסכמנו שמשמעותיות בדוחק משקפת את העניין. משמעותיות מייצגת את הצורך האנושי של כולנו לחוש בעלי ערך, לחוש שווים. כדי לחדד את העניין, תחשבו על המושגים בלשון הרחוב, שלמרבה הצער נעשה קצת יותר פופולרית, כמו אתה אפס, אני לא סופר אותך, לא סופר אותך ממטר, לא מתייחס. כשההפך הוא לתת ערך, לתת שווי. אני מקווה שאלה מכם שהם סטודנטים לרפואה ויהיו יום אחד רופאים, הזכרו את הקטע הזה מהרצאה ותרמתי את תרומתי למדינת ישראל וגם לכם. להתייחס, לתת ערך. כשאתה נותן ערך לזולת, מרוויחים שניים. הנותן והמקבל. וזה בעצם גרעין של דבר שאני תכף אחזור אליו כאמצעי להתמודד במצבי אסון, במצבי משבר. אני ברשותכם אלך לכמה הגדרות מילוניות פחות או יותר, כדי שנדע על מה אנחנו מדברים, מה זה התמודדות, למרות שאני מניח שכל מי שפה ששולט בעברית מכיר את המושג, זה לא מושג חדש. אגב, אני התמודדתי, כי ההגדרה הלשונית של התמודדות, השורש הוא, הלכתי לרוביק רוזנטל והוא כותב, השורש הוא מדד, הפועל להתמודד מופיע פעם אחת בתנ"ך, במשמעות הסתרע, כלומר התמתח לכל אורכו. העברת העברית החדשה התרחבה המשמעות להתחרה, עמד מול אתגר כלשהו. אבל כשחושבים על מה שעשה אליהו הנביא עם בן האלמנה שאצלה הוא הסתתר, שהילד מת, והוא התמודד, השתתח עליו והחיה אותו, זה מקור השורש התמודדות, באנגלית coping. אז שוב, הגדרה לשונית לרגע. התמודדות מוגדרת כמאמץ לנהל, לשלוט על, לסבול, לצמצם או למזער תביעות סביבתיות ופנימיות העולות על יכולות הפרט. על מנת לעשות כן, אנשים מגייסים משאבים וכוחות מן החוץ או מתוך עצמם שיאפשרו להם לאזן בין הדרישות והבעיות לבין יכולתם לעמוד בהן. כלומר, אנחנו מדברים על מצב מאתגר שיש בו קושי מסוים, וההתמודדות היא היכולת לגבור על הקושי הזה. לא יודע כמה מכם זוכרים את סיינפלד, אבל יום אחד קרמר מגיע ובהתלהבות רבה מספר שהוא זכה בגביע בכדורגל, כשמגרדים קצת מתברר שהוא שיחק מול ילדים. כלומר, לנצח את הילדים זה לא בדיוק אתגר. אתגר זה לנצח מי שברמה שלך, ביכולת שלך, מי שעלול לנצח אותך. כלומר, התמודדות אמיתית היא... יש בעיה עם רמקול? רוצה שתדעי. עדסה, אכפת לך לעבור לפה? לא. מה רוצה? לא שומעים. אוקיי.
צריך גם להתמודד עם הטכנולוגיה. או, זה נשמע הרבה יותר רועש. כן. אפרופו משאבים, רוצה להזכיר תיאוריה פסיכולוגית נוספת, ואני אחבר תכף בין שתי התיאוריות שנדבר על התמודדות. אני מדבר על קור, conservation of resources, של סיב הופפול, יהודי אמריקאי, ישראלי, חזר לארצות הברית, ושבתפיסה שלו מצבי אסון, מצבי משבר, מצבי לחץ, גורעים משאבים. הוא מחלק את המושג משאבים לארבע קטגוריות. קטגוריה ראשונה, שוב, אני לרגע אדגים את כל, זה הולך על כל הספקטרום, החל מרעידת אדמה, מלחמה, מגפה, משבר כלכלי, כלומר יש הרבה מאוד, למרבה הצער, אסונות, אתם זוכרים את תיבת פנדורה, ברגע שהיא פתחה את התיבה, יצאו שם מגוון די גדול של אסונות, חושב שכשהיוונים אפילו לא עלו על דעתם, עוד איזה אסונות יכולים להיות ככה שהם לא ציינו את הכל. בכל אופן, התיאוריה של הופפול מגדירה ארבע קטגוריות, אובייקטים, כגון אוכל, שתייה, מחסה. אנחנו יודעים שבמצבי אסון, אחד הדברים הראשונים זה לספק שתייה, לספק מחסה, לספק הגנה. תכונות או מאפיינים אישיים כגון חוללות עצמית, אופטימיות, עמידות, אני תכף אחזור לקטגוריה הזאת. 3. תנאים או נסיבות כגון מעמד אזרחי, משפחתי, מצב תעסוקה. 4. משאבי אנרגיה, כסף, מעמד, ידע. תפקיד העוזרים לפי התיאוריה להחזיר או לפצות על המשאבים שהלכו לאיבוד. יכולתי רק על התיאוריה הזאת ועל כל ההיבטים שלה להעביר יותר משיעור אחד, אבל אני רוצה רק להתמקד בקטגוריה השנייה ולחבר אותה למה שאמרתי בראשית דבריי. קטגוריה היא תכונות ומאפיינים אישיים כגון חוללות עצמית. המושג חוללות עצמית הוא מושג שטבע פסיכולוג בשם בנדורה מסטנפורד, כשטען הרבה מחקר פסיכולוגי עסק בסלף-אסטים או בסלף-אימג' בדימוי עצמי. אבל הדימוי עצמי זה משהו גלובלי, ולכולנו יש בוודאי תחומים שבהם אנחנו מאמינים שאנחנו יותר טובים או פחות טובים. כלומר, יכול להיות תלמיד שהוא טוב מאוד במתמטיקה, אבל הוא לא כל כך טוב במקצועות ההומניסטיים, או להפך, אז איזה דימוי עצמי יהיה לו כתלמיד? לא ברור. לכן אמר בנדורה, בואו נרד לרזולוציות ספציפיות ונבדוק איך אדם תופס את עצמו, כעד כמה הוא מתאים להתמודד במטלות התפקיד שלו. למשל, נושא שעסקתי בו במחקר לא מעט, חוללות עצמית הורית. נולד ילד, עד כמה אמא מאמינה ביכולת שלה להתמודד עם התפקיד האמהי. אגב, אחד הדברים המעניינים, שזה די נמוך בהתחלה, אבל אם הילד השני זה כבר כמעט מגיע, זהו. כלומר, על הראשון לומדים אם שפה בחור או בחורה, ודאי בדיעבד הסתכלתם, למדו עליכם את מקצוע ההורים, והתמודדות עם תפקיד הורי, זה בהחלט ג'וב לא קל, בעיקר שהוא נמשך די הרבה שנים. הרבה מאוד שנים, כי אני מגדיר את עצמי כמי שבעבר עסק כפסיכולוג ילדים, פסיכולוג קליני לילדים, עסק בילד קטן לא נותן לישון, בשנים האחרונות אני מוצא את עצמי עוסק בילד גדול לא נותן לחיות. הורים לילדים בני 20, 30, לפעמים קצת יותר, הורים בני 60, 70, 80 אפילו, שבאים ומגלים שהצעירים מתגברים שהילדים מתבגרים. ביידיש יש לזה ביטוי קלאסי, קליינה קינדר, קליינה צורס, גרויסה קינדר, גרויסה צורס. ילדים קטנים, צרות קטנות, ילדים גדולים, צרות גדולות. אז אני לא התכוונתי לאף אחד מכם, מקווה שאצל כולכם בסדר במשפחה, וההורים נורא מרוצים מכם, סוף סוף סטודנטים, זה לא צחוק, אז אולי הגשמתם חלק מהציפיות והמשאלות של הוריכם, ואתם ילדות וילדים טובים.
אני רוצה כאמור לחזור לקטגוריה מספר 2. בעבודה שעשיתי, שסקרתי קצת ספרות, אנחנו רואים שמצבי משבר מורידים את תפיסת השווי, תפיסת הערך. ילדים יתומים, שוב, תזכרו, אתם, אני לא יודע כמה שנים, איזה שנה? אוקיי. לא, אז כבר קראתם מספיק מחקרים, אז בסדר, אתם יודעים שסטטיסטיקה זה על מספרים גדולים. כל הבדיחות על הסטטיסטיקה, על ההוא שטבע באגם שעומקו הממוצע מטר, בדרך כלל הומצאו על ידי אנשים שלא הבינו את מהות הסטטיסטיקה ואת השימוש בסטטיסטיקה. אבל כשאני מדבר עם ציבור רחב, אני מדבר על, למשל, ילדי גירושים. No offense. מטה-אנליזות, מחקרים של יש מי של הראל ובורמן 1995 סייגביוליטין, יש של אמטו מסייגביוליטין, כלומר לוקחים מאות מחקרים מראים שאוכלוסה של ילדים שהוריהם התגרשו מתפקדת פחות טוב מאוכלוסה של ילדים שהוריהם לא התגרשו. אגב, זה לא אומר שאין ילדים שהוריהם התגרשו ומתפקדים על הכיפק, וילדים שהוריהם נופת צופים והם על הפנים, לא רק כמו במקרה שלי, על הפנים מטאפורי. כקבוצה, ילדי גירושים מרגישים שווים פחות. ילדים שהתייתמו מרגישים שווים פחות. כישלון במבחן שווה פחות. שוב, לא מכל דבר צריך לעשות דרמה. מי שלומד באוניברסיטה יודע שגם לפעמים נכשלים. ההפך, החומה היא לא לעשות מזה דרמה. להמשיך הלאה. אבל חלק מההתמודדות זה לדעת לקחת את הדברים בפרופורציה, ובעצם תפקיד העזרה, כפי שאני תופס אותה, מעבר לכל הדברים של אוכל, משקה, חום וכל מה שקשור בזה, לספק משאבים של שווי, של ערך. במשאבים של שווי וערך, אני מתכוון, יש מושג שטבע אותו ג'רלד קפלן, פסיכיאטר יהודי אמריקאי, מדבר על support systems. support system אלה מערכות תמיכה, כשמחלקים אותם למערכות תמיכה טבעיות ומערכות תמיכה מקצועיות. טבעיות זה המשפחה, החברים הקרובים, השכנים. מקצועיות זה הפיר גרופ, זה קבוצת הרעים שלך, החברים שלך. מקצועיות זה אנשי מקצוע, רופאים, פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, כלומר אנשים שמעצם הגדרה תפקידם המקצועי זה לתת עזרה, לסייע לאנשים במשבר, בקושי. ובעצם אם אני מחבר את מה שמדבר קפלן, וקפלן אגב גם הוא מדבר שבמצבי משבר חלק מאפיין המשבר זה אובדן משאב. אגב, אנחנו יודעים שיש קורלציות חיוביות מאוד גבוהות בין האמונה שלי לגבי השווי שלי לבין התפקוד שלי. אנחנו יודעים שסטודנט אופטימי, לא כזה אבל שאופטימי ללא תקנה, שוב אנחנו, אתם מכירים ודאי את המושג של ויניקוט, good enough mother, אין טובה דייה, זה לא פחות מדי, אבל גם לא יותר מדי. בכלל בחיים מסתבר, וזה גם כל מי שקצת התנסה, אז בין הקצוות יש אמצע, ולפעמים האמצע יותר טוב, כי אנחנו יודעים שגם דברים טובים שבאים כמויות גדולות, זה לפעמים רע. בצורת לא טוב, עודף גשם, שיטפון, גם לא טוב. במידה, כבר חזלינו אמרו, לעולם יעבור אדם לעצמו את שביל הזהב. הדעקה, הם לא נתנו קואורדינטות איפה עובר שביל הזהב, וכל אחד מאיתנו צריך לחפש ולמצוא את שביל הזהב. כן, אני עוד מיד מסיים. אני כן רוצה לספר לכם שני דברים לפני שאני עוצר. אחד הדרכים להתמודד, שמענו פה דוגמה אישית מאוד מרגשת של, אגב, לפעמים האין ברירה הוא היועץ הכי טוב. כלומר, מה שהפסיכולוגים לא תמיד אומרים, לפעמים כשאדם ניצב מול הריק, הוא עושה תנועות.
אני חולקת עליך בהרבה דברים. זה בסדר. על כל מה שאמרתי ניתן לחלוק, כי אם הייתי אומר את הכל ב-100%, אז אולי לא הייתי פה. בכל אופן, מה שאני מנסה לומר, שאחד המצבים שבהם אנחנו מתעסקים, אנחנו מתכוון הפסיכולוגים, זה תופעה, אחת התופעות הכי שכיחות, זה מצבי חרדה. מצבי חרדה מאופיינים בזה שאנחנו מוצפים באיום, איום שלא תמיד ברור מקורו. אגב, תסתכלו מה קרה בראשית הקורונה. אחד הדברים הבעייתיים בקורונה היה האי-ודאות. לא ידענו מה זה. כלומר, סך הכל, כשאתה יודע על דברים ואתה מזהה מה עומד מאחוריהם, יש לך שליטה. כשאינך יודע, אין לך שליטה. ואחת התחושות הכי לא טובות שלנו כבני אדם היא helplessness, היא אין עונים, שאני לא יודע מה לעשות. חלק מתפקידה של מערכת התמיכה זה לתת משאבים וכיווני דרך שיעזרו לצאת מן האין עונים. רוצה, אני בזמנו עבדתי עם סבינה מסג, הדולה, כשהיא כותבת לילדים, ובחרתי כמה מהשירים שלה שלטעמי ניתן להעביר דרכם מסרים פסיכולוגיים. יש שיר קטן שאני רוצה לקרוא לכם שלטעמי מתמצת בצורה הכי מדויקת את מנגנון החרדה. בזכוכית מגדלת, חיפושית הגדלתי. מי צריך מגדלת? בעצמי נבהלתי. כשבא אל הילד ומפחד, אני לא יודע כמה מכם פגשו ממוטות ברחובות תל אביב, אבל אם תפגשו חיפושית בגודל של ממוטה, גם אתם תפחדו. האדם החרדתי, חנניה רייכמן פעם ניסח את זה בצורה יפה, אין זכוכית יותר מגדלת מן העין הנבהלת. כלומר, בבסיס פחדים וחרדות, יש מנגנון של אמפליפיקציה, של הגברה. אתה מגביר הסתברויות, אתה מגדיל איומים, ואז אתה מבין איפה הוא נמצא. כלומר, להגיד לילד, שמע, אל פחד, זה כולו חיפושית, זה לא רלוונטי אם הוא רואה אותה בגודל של ממוטה. ההפך, אם אתה מבין שהוא רואה את החיפושית בגודל של ממוטה, אתה מבין למה הוא מפחד. ותהליך ההתמודדות זה לעזור באמצעות יצירת קשר להפוך. אתם יודעים, במשקפת שאנחנו מסתכלים הפוך עם הקטינה, אז להקטין או לסלק את זכוכית המגדלת על מנת לראות דברים כהווייתם. אני אעצור כרגע בהנחיית המנחה ונמשיך בהתאם לצורך. כן, קודם כל הדסה רוצה להשיג עליי, ניתן להתאם. לא, בוא נדבר מיוחד אחרי דבר. לא, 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 אי אפשר ככה. תתחלפו. יש לה בעיה מיקרופון. יש בעיות. לא, לא, אנחנו נצליח. בעיניי הדבר הכי מעניין בחיים זה לנהל שיחה. לא לבוא ממקום של, אני יודע, אני גם לעצמי כמובן, אלא באמת להחליף, יותר מאשר להחליף דעות, זה להחליף הבנות אחד עם השני. ואני יודעת את מה שגדולי החכמים אמרו. אם תלכו לבודה, אם תלכו לבעל שם טוב, אם תלכו לכל אחד. הידיעה הגבוהה ביותר היא לא לדעת. מפני שאנחנו חיים בעולם של אי-ודאות כל רגע, כל הזמן. ואני חושבת שהפסיכולוגיה הייתה, הפסיכולוגיה והתרבות, אני גם חושבת שהספרות עושה עוול נוראי, זאת אומרת, מידת ההשחרה של המציאות שאנחנו מקבלים כל הזמן, כמה החיים הם אסון וכמה החיים הם טרגדיה, זה מכה בנו מכל מקום. במקום, אני חושבת, וזה אני אומרת לך אמירם, כי אני לא מצאתי תשובה, ויש לי את טובי הפסיכולוגים והפסיכואליטיקנים בספרייה, וגמדתי אותם בשקיקה, כי אינטלקטואלית הם מרתקים. כוחות חיים הם לא נתנו לי.
הדסה, אני רוצה שתקראי גם מאוד שירים מפיפיים שלך. אני אקרא עוד, אבל אני חושבת שמה שנורא חשוב, תראו, אני לא מצאתי מזור בכתיפת שירה. זה לא שאני באה ואומרת לכם, תקשיבו, אם אתם צריכים להתמודד עם משהו בחיים, שבו ותכתבו, ממש לא. אני מצאתי כוחות חיים כדי שיאפשרו לי אחר כך לעשות את מה שאני כל כך אוהבת, וזה לצרוף שירים. אבל אני שוב חושבת שהדבר שכן אפשר לצייד אותנו, וכל ילד קטן יש לו את זה, זה באמת הנכונות לראות שיש המון יופי מסביבנו, והיופי הוא לא יופי חיצוני. אני מדברת, הכל מסביבנו נושם, חי, רוצה לתת מעצמו. לו היינו רק מפתחים את הכישורים האלה, או מקלקלים אותם פחות בילדים שאנחנו, היה לנו הרבה יותר כוח לחיות, הרבה יותר כוח לעמוד מול דברים. אני אקרא את השירים, הספר שכתבתי למאיה אחרי שנתיים וחצי של לחפור את האדמה ולנסות להבין מאיפה מוצאים כוחות, נקרא אישון עינך, אישון עינך באלף. אני אקרא שני שירים מההתחלה, ואת הסוף של הספר. בתוך אישון עינך, אני בבואה. האור הפניני שנופל דק, זו את. מלבד הכל, כלום לא השתנה. אין שום צורך שתלבשי לבן. כל יופייך תמון בכך שתמיד המילים מאחור, זרוקות כמו בגד, וזו רק את, בלי כלום. אבל לא, לא, לא דיברנו. הזמן נמלט לתוך סמטה, הפה הושחר. לגמרי. כלומר, ממש כמעט. נוגס חושך. מבחוץ לא היו מילים. אין. רק מילים של אחרי. אחרי האילמות. כשהלילה חתך את השחור בסכין. ריסק עד שיסכים לדבר. 70 דממות בערו. שבי, היא דוממת, הניחי לה להתפזר בדמך, בתווי פנייך, הניחי לה להיות כנף הכי נמלטת של הלב, פנויה מפנים ומחוץ, מדיבור ושתיקה, הניחי למר לעלות על מדרונות הר הזריחה, הניחי לטעם השערה להתעורר. בוא נלך. תן לי יד, כאב שלי. בוא נלך. נשטוף מלח גס מעגלים. אתה המים, קצף שנתרפתו קצותיו, מוסיקה בצברו הכינורי של צ'לו, פירור חלום בין שפתיו של העין. בוא, שים ראש בחיקי, עצום עיניים. נאמר, לילה טוב, נשען. נחלום איך שושנת תל אביב הסגולה, נמה בנהר כבר, לנהר כבר לא. את תעשה אם את מוכנה לקרוא עוד שיר שאני אישית מאוד אוהבת, זה סולו זערורי, יש לי אותו פה במייל. יש לי אותו. הוא מקסים. אני רואה בשירה שלך מצד אחד המון רגש, אבל מצד שני גם שחלטנות ודיוק ושפה מאוד מאוד מדייקת. וזה מאוד נדיר, לדעתי, להבחין בשירה גם ברגש, אבל גם בדיוק, גם בשחלטנות, אבל גם בהשתפכות. זה מין איזון כזה שממש מאפנט. ואז אני אשאל אותך איזו שאלה שאמירם קרא את השיר ושאל אותי עליה. אז סולו זערורי. סולו זערורי. סולו זערורי התפרסם לפני שנה בארץ. סולו זערורי זה מהמבט
שאני שולחת במה שמסביבי, בין אם זה אתם, בין אם זה המחברת האדומה שעוברת כאן, בין אם זה פרח קמומיל שאני מגדלת בגינה, זה המבט שאני שולחת בכל דבר ומקשיבה לו. וזה היה ניסיון כמעט בלתי אפשרי לתת קול לפרח קמומיל. מה זה להיות פרח קמומיל? איך הוא מרגיש? אינני שולטת בשפה, אבל הקשבתי לה כולי כששרה אריה משירת הכוכבים. כוכבנית פשוטה, אסבונית. חסרו לקמומיל פני מלאך. גבעול שמתאמר, משהו שיעשה אותה ראויה להיזכר. אינני זוכרת באיזה פתע הבחנתי ששרה. כל עדין שלא לוטש, אבל נימה שהובלעה הייתה נחשקת. ראיתי איך בבית אחד קולה קטן וגדל, וגוונים לחששו בכל פעם שמישהו הביט. כשהניפה עלה לחפון פיסת לחות, הסנטר הזדקף ביוהרה בישנית, מעל הגבע ילדותי שעדיין חסרה לו בשלות, התקערו על עלים שדמו לגבי האזמרגד. החמילה גם הכתר לבן סביב כתם דפשי, מעולם לא נדחקה בין אחרים, כבדים פי כמה ביופיים. בזיזות של אופיום לא הייתה לרוחה, מה גם שהפרגים גרפו ממילא את מלוא תשומת הלב. זו לא הייתה שלכת ששרה, מכוח עצמה קמומיל השירה לאוזנו הספוגית של הרוח סולו זערורי, וכל השקט שהקשיב השיב רק לה. קמומיל, כוכבנית קטנטנה בגן של נפילים, איך נועזת לשיר? אמירם, יש לך... כן, רוצה קצת... אוקיי, אז יש פה בעיות טכנולוגיה, אז... לא, אנחנו נפתור את הבעיות הטכנולוגיות. אז בואי תתקרבי אליי, תתקרבי אליי. פשוט תתקרב. אוקיי, שיהיה לך נוח, רגע. תשב שיהיה לך נוח. אתם, אספר לכם סוד מקצועי, או חלק מהסוד המקצועי. אני פסיכולוג שבתאים את התיאוריה למטופל ולא להפך, אז יש כאלה שאני איתם יותר, מה שנקרא CBTist, Cognitive Behavioral Therapist, אבל גם יש לא מעט שאני יותר הולך איתם בגישה דינמית. גישה דינמית בין השאר מתבססת על חלומות, אנשים מביאים חלומות, ואני רואה בחלום, למרות שאני בעברי גם קצת חוקר שינה, ורוב חוקרי השינה די לא מתלהבים באנדרסטייטמנט מגישות אנליטיות לחלום, אבל אני כן מאמין שהחלום זה סוג של תקשור בין אדם לבין עצמו במה שנקרא תהליכים ראשוניים. במובן מסוים גם השירה היא כזאת, שירה טובה היא בתהליכים ראשוניים. הלוא הסיפור המפורסם זה על ביאליק שנכנס יום אחד לכיתה וראה ושמע את המורה מסבירה את כוונת המשורר, ובאיזה שלב הוא אומר, אוי, גם אני לא ידעתי שהתכוונתי לזה. כלומר, כשאנחנו עוסקים בניסיון להבין את כוונת המשורר, זה הרבה פעמים הכוונה שאנחנו מוצאים בשיר, ולאו דווקא שהמשורר התכוון לה, ואני חושב שברגע שהמשורר שחרר את שירו לעולם, כל אחד יכול להבין ולראות בו מה שהוא רוצה. אבל, אם לחזור לרגע לפשר החלום, אני לעולם לא אתחיל מלהסביר חלום כפי שאני מבין אותו, כי אז זה אסוציאציות שלי וזה הבנה שלי, והתקשור הוא שלו. כלומר, אני אתחיל ממה אתה לומד מהחלום, מה החלום מספר לך. ושוב, גם בחלומות צריך להבחין בין אירועים שהביאו חלום, כן, הוא חלם על מכונית אדומה, ובמקרה, אני יודע, ערב קודם הוא ראה מכונית אדומה. זה לא חוכמה, זה הקטע הטכני של החלום. מדבר על המשמעות של המכונית אדומה, מה המכונית מסמלת בחייו. אז למעשה, אם הייתי רוצה ניתוח טוב של השיר,
צריך לתת להדסה לומר למה היא התכוונה, ואז אני יכול להגיב במחשבות שלי. אבל אנחנו לא הולכים לסשן כזה, אלא אני רוצה להתחבר לתיאוריה שהזכרתי קודם. שימו לב, ועכשיו אני מראה לכם קריאה שלי, ואני לא מנתח ספרותי, אני קורא את זה כפסיכולוג, ואחד הדברים שמבחין, חוזר קודם ל-support system, ההבדל בין עזרה של מקצוען ללא מקצוען, ואגב, רוב העזרה האמיתית היא בין non-professional, בין אנשים לא מקצועים, מערכות תמיכה טבעיות, הן מקיפות את האדם, הן נמצאות שם איתו, הן אמורות לשרת אותו. העזרה המקצועית ברק, כשהעזרה הלא מקצועית לא מספיק יעילה, לא מספיק מתכווננת לפצע המתאים. בכל אופן, הזכרתי קודם את התיאוריה של קרוגלנסקי לגבי שווי. אני קורא את השיר, המשוררת נותנת שווי, נותנת ערך למישהו שהוא כאילו דל. תביטו, הקמומיל, הרפיוטיישן שלו, שבחליטה של קמומיל מיובש, זה די בריא לכאבי בטן, להרגעה לפני שנה. כלומר, יש לו פונקציות תרפויטיות ברפואה העממית, וגם הרפואה המודרנית לא מזלזלת בהן. אבל הדסה נותנת לקמומיל שווי, ערך, על פני המהודרים יותר. במקרה שלה הדוגמה היא פרגים, אבל בעיקרון זה לוקחים פרח, אני לא יודע כמה אתם מכירים את הקמומיל או הכחוון, כחוון אגב קוף חט וו נון, מרכז צהוב, עלי כותרת לבנים, משפחת המורכבים, לפעמים זה מאוד יפה לראות, זה עוד איזה כמה שבועות, שדות שלמים מוצפים בלבן כזה עם נקודות צהובות, אבל כוחו במספריו, לא כשהוא לבד. אבל שוב, כשאני מסתכל על משמעות השיר, אתה נותן שווי, אתה מתייחס בכבוד, אתה נותן לו ערך. כי אני חושב שאחד התפקידים החשובים שלנו כבני אדם, זה לתת את הערך לבני אדם האחרים. בסופו של דבר גם אנחנו נקבל את זה. כלומר, חברה שיש בה אחריות הדדית, ערבות הדדית, אכפתיות, זה נוגע לי, אני שם לב, אני לא אגוצנטרי, היא חברה בנויה טוב יותר, חזק יותר. לפני כמה זמן פרסמתי איזה מאמרון בוויינט, אחר כך בארץ, למה אנשים לא מעוטטים? אני לא יודע מה הניסיון שלכם בכבישים, אני מדי פעם נשוי לסטטיסטיקאית, אז מדי פעם אנחנו עושים סטטיסטיקה, איזה פרופורציה של הנהגים מסמנים. הלו מה זה סימון? זה אתה מזיז את האצבע, זה לא עבודה פיזית, אבל אני האשמתי את הנהג הישראלי באגוצנטריות. לא אגואיזם, אגוצנטריות. אגוצנטריות, אגב, זה שלב התפתחותי עד גיל 6, הילד הוא אגוצנטרי, הוא לא רואה את האחרים. מעבר לזה, אנחנו אמורים להיות אמפתיים. מה זה אמפתיים? אני יכול לראות את נקודת המבט של האחר. אינטראקציה אנושית נורמלית מחייבת לראות את המבט. אחת הבעיות של האספרגרים, של אנשים על הרצף האוטיסטי, זה הקושי ב-role-taking ability, ביכולת להיכנס לנעלי הזולת, לראות איך הוא רואה את הדברים. ילדים קטנים זה גם לא מטריח אותם. אז מסתבר שגם הנהג הישראלי, מאחר והוא יודע לאן הוא נוסע, אז זה בסדר, למה הוא גם צריך לספר את זה לאחרים? למה הוא צריך להודיע? קיצור, קיבלתי כל מיני טוקביסטים, שבין השאר תנו מה אתה רוצה, כולם מאותתים, סתם אתה חופר. ענה לו מישהו, אדוני גר בשוויץ, כי אני הזכרתי שם את פיאז'ה, כי פיאז'ה חשב שהאגוצנטריות נגמרת בגיל 6, אבל הוא הכיר את השוויצרים, הוא לא הכיר את הנהג הישראלי. האנקדוטה הזאת באה לומר שבכל מצב אנושי, והדסה ציינה את המגוון העצום של מצבים אנושיים, חלק מהיכולת שלנו להתקיים בחברה אנושית צפופה, זה על ידי מתן ספייס, מרחב, ולו גם פסיכולוגי לאחר, בעיקר בדרך שאני נותן לו את הכבוד, נותן לו את היחס, אני נותן לו משמעותיות,
אני נותן לו ערך ושווי, וזה עושה את כולנו טובים יותר. אני אסיים במשפט המפורסם שוודאי מוכר לכם, זה אמרתו של ריינולד גיבור, שהומצא על ידי אלכוהוליק אנונימוס. וזה בעצם אולי הנטשל, בקליפת אגוז, המתכון האולטימטיבי להסתגלות. אלי, תן בי את השלווה לקבל את הדברים שאין ביכולתי לשנות. את האומץ לשנות את אשר ביכולתי. ואת התבונה להבדיל ביניהם. אין כאן את כוונת המשורר. לא, זה בסדר. אין כאן את כוונת המשורר, כי בשבילי לחוות אומנות או להיות בתוך רגע שבו אני נחשף לאומנות, זה לא להבין את המשמעות, אלא זה להיות. זה להיות נוכח. אני חושבת שיצירת אומנות טובה נותנת צורה שמאפשרת למי שמתבונן בה או חווה אותה להרגיש משהו עמוק מאוד שמי שיצר אותה ירגיש. זה לא שמי שיצר ידע באופן שכלתני, הראש ביצירות גדולות מתלווה אחר כך. באמת המקורות שמניעים את זה הם מאוד עמוקים והם משותפים לכולנו. לכן אתם רואים שאנשים שקורא להם משהו נוטים בדרך כלל לכתוב את זה, לכתוב שיר על זה, לקרוא שיר על זה. מפני שזו צורה שבאיזשהו אופן מאפשרת לחוש. כששאלו את המשוררת הגדולה אמילי דיקנסון, איך את יודעת ששיר הוא טוב? אז היא אמרה, אני מרגישה שהשיער שלי מצטמרר, האור שלי כולו נעשה חידודים חידודים. יש איזה דרך אחרת לדעת ששירו טוב? זה לא כמות התבונה שנכניס וכמות הידע שנוציא. זה משהו שמצליח לגרום לנו איזה עוררות פנימית, שאנחנו נרגיש את עצמנו חיים, ואנחנו נרגיש את עצמנו מגיבים למשהו שהוא קורה. אז הדסה חושבת, רק אני אגיד לאמירם, שזה לא רק עושה אותנו קשובים אחד לשני. אני חושבת שאנחנו צריכים להיות קשובים להכל. זה להיות קשובים לקמומיל, לא שקמומיל אומרת את אלה בינינו שאולי מרגישים את עצמם פחות. לא, זו באמת קמומיל. איך אני הולכת ברחוב ורואה כחוון קטן שמציץ לא יודעת מה, מאיזה שתי בלטות, ומביטה עליו וחושבת, וואו, זה חי, וואו, זה יפה. או אני יכולה להיכנס, היפנים ידעו את זה גם על חדר. הם ידעו שיש סידור מסוים של דברים שאתם תכנסו ואתם תרגישו, נעים לי כאן, אני רוצה להיות כאן. זאת אומרת שגם דברים שהם דוממים, הם דברים שנותנים לנו אנרגיה. הם מדברים אלינו בשפה שלהם. לא בשפה המילולית שלנו. הכל חי, הכל נושם, הכל מדבר, צריך רק להקשיב. תיקון קל, לא דיברתי על שוויון, דיברתי על שווי. בסדר. לא, זה מאוד מהותי, משום ש... וזה לא סתירה לדברים שלך, אלא זה היבט אחר, שכשאני מדבר על מתן שווי, אני מדבר על חברה שיש בה הרמוניה שנובעת מזה שלא מזלזלים, נכון. שלא לוקחים for granted, נכון. שום דבר לא for granted. פעם בקיבוץ התעוררה, הקיבוצים וזה, הייתה שאלה, אני רואה את אותו בן אדם 3-4 פעמים זה, אז כל פעם אני צריך להגיד לו שלום, או בזוגיות, אתם יודעים, יש את הפתגם המיזוגני, הביטוי המיזוגני המפורסם, מי שרצת אחרי האוטובוס והישגת אותו, אתה כבר לא צריך יותר לרוץ. סליחה, זוגיות זה עסק שדורש תחזוקה. כל מערכת יחסים אנושית דורשת תחזוקה, ותחזוקה יושבת על אכפתיות.
גודמן, שאחד החוקרים הגדולים של נושא הזוגיות, יכול לנבא מתי זוג יתגרש. הוא מכניס אותם למעבדה, רואה איך הם מנהלים דיאלוג. ככל שיש בדיאלוג יותר ביטוי השפלה, חוסר ערך, חוסר כבוד, ככה הסיכוי שהגירושים יתרחשו בין תוך שנתיים לשלוש. בזוגיות טובה, אנחנו נותנים ערך לבן הזוג, בן הזוג נותן לנו ערך, ביחד אנחנו שווים יותר. כלומר, החשיבות של השווי, ובעיקר השווי בעיני עצמו, ואני רוצה להתחבר לדברים שאמרת קודם. אני מוכרחה להגיב, אני חושבת שזה מאוד מדויק. אבל את השווי הזה אנחנו צריכים לתת לכל דבר, לא רק לבני אדם. אם היינו נותנים את השווי הזה לעולם, העולם היה נראה אחרת. האקלים היה נראה אחרת. הסופות היו נראות אחרת. המזון היה פחות מורעל. זאת אומרת, לצמצם את המבט רק לבני אדם, זה משהו מאוד מצמצם. הכל, הכל. אני חושבת שזו התובנה שצריך לצאת. הכל מורעל. לא רק אנחנו, אנחנו לא מרכז הקיום. גם אנחנו, אנחנו כמו קמומיל, כמו הכלב, כמו כל דבר שנמצא ביקום הזה, אנחנו קיימים ורוצים להתקיים, וכדי להתקיים אנחנו צריכים להביט, להבין, להקשיב, בדיוק מה שאמרת בזוגיות. אנחנו בזוגיות עם כל דבר. אנחנו באמת בזוגיות עם כל דבר. בני אדם זה האובייקט שאני מכיר ויודע איך לתקשר איתו. המציאות היא בעיני המתבונן, וכל מה שאמרת אני חותם עליו. אם אתה לא אגוצנטרי, אתה גם מתייחס לטבע ומסביב. אבל שוב, אני מצטער על הפריזמה בכל זאת אגוצנטרית במובן האנושי, זה שאנחנו הורסים את האוקיינוסים ואת האקלים וכל מיני דברים אחרים, אנחנו דופקים את בני האדם. נכון. ולכן אם היו בני אדם חשובים לנו והם לוקחים בחשבון, הם מבינים שהכל סיסטם, הכל מערכת. אני לא יכול לבוא ולהגיד, אני הרבה פעמים יושב במשפחות, במשפחות עם משהו, עם למישהו קשה, כל המשפחה יש בעיה. בגלל זה יש בעיה, אין מנצחים במשפחה. אחת המטאפורות שאני משתמש בהן די הרבה בעבודה עם זוגות, זה, אתם יודעים מה קורה בוויכוח? לעולם מתנהל ויכוח בין שני אנשים צודקים, בעיני עצמם. הלוא יש את הבדיחה המפורסמת על אותו יהודי שבא לרב ואומר, הוא אמר ככה וככה וזה, והרב אומר לו, כן, אתה צודק. בא היהודי השני, אומר בדיוק הפוך, אומר לו הרב, אתה צודק. באה הרבנית ואומרת, איך אתה אומר לזה צודק ולזה צודק? הוא אומר לה, את יודעת מה? גם את צודקת. עכשיו, זה בדיחה. הפסיכולוגים גם עושים קצת דרש כזה וגם יהודים. כן, המתווכח צודק בעיני עצמו. לעולם לא יתקיים ויכוח בין שני אנשים שאחד מהם חושב שהוא לא צודק. נגמר הוויכוח. כלומר, יש באנה קרנינה איזה קטע של לוין מגיע למסקנה. רגע, לא. מראש היה ברור שזה לא... זה חושב שהוא צודק, העסק לא עובד. המטאפורה הוא בעיקר בזוגות, הלא אם הבעל ניצח או ההורה ניצח, הסיסטם הפסידה. זה כמו טניס, מה קורה לנו בטניס? מה המטרה בטניס? לתת מכה כזאת שהיריב לא יחזיר. וכשהיריב מחזיר, להחזיר. זה טניס, אנחנו נצחים ככל שאנחנו מתקילים את היריב. זה המודל של הוויכוח. סליחה, מה המודל החלופי? מתקות. ראיתם פעם בחוף הים מתקות? מה הרעיון במתקות? משחקים נגד הכדור. אם אני לא כל כך טוב, אז היריב שלי ייתן מכות קצת יותר מתונות, כי אחרת שנינו נרוץ אחרי הכדור בחול וזה לא משחק. כלומר, אנחנו מתואמים. אנחנו צוות שיש לו מטרה אחת. כשמגדלים ילד, אבא ואמא מתווכחים, סליחה, יש לכם את אותה מטרה, אז תעברו למודל מתקות ולא למודל טניס. כי אם אתם רוצים להזיז דברים, במתקות יש שילוב של כוחות, בטניס יש פירוק של כוחות, אז כל אחד הולך לכיוון אחר. אני עכשיו עוברת לקרוא סיפור פרייתי, שלחתי לכם אותו. ונראה מה הם חושבים עליו, זה התמודדות מסוג לגמרי שונה. אנחנו עוסקים בשיעור מאוד כבד, כי אנחנו שואטים עם ההתמודדות לכל כך הרבה תחומים.
בכל אופן, זהו. שם הסיפור הוא מר, מקובץ סיפורים קצרים או קצרצרים שכתבתי שנקרא השתקפויות. התעוררה מתוך מעבה הלילה, אולי בשל חלום שלא הצליחה להיזכר בו, או בשל חרדה תמידית שהייתה תוקפת אותה כבר משעות הערב, עת שהייתה מטפסת באיטיות לקומה השלישית אל דירתה. נכנסת ומגיפה את הדלת ומסתגרת בעד הבוקר. אצבעותיה החליקו באפלה על השידה של יד המיטה והדליקו את המנורה בעלת אהיל הבד המאותר בחרוזים. כשמששה כהרגלה את חרוזי הזכוכית, הם העלו בעליצות רגעית כמו שלהבת זהירה שנדלקה בתוך ליבה וכפתה מיד. הלילה משום מה חרוזים לא הצליחו לעלות בה את התחושה הרגילה, אצבעותיה קפאו בצינת הלילה, כאילו אחזו נטיפי קרח. היא הזדקפה במיטתה, מקשיבה לדממה, מבטה עוקב אחר הצללים המטפסים על הקירות, ועל הפסל הצלוב שהיה תלוי על הקיר מאותר בזר פרחים מיובשים. אישוניה ננעצו בכתם תחב שהתפשט מפינת התקרה. הכתם גדל והתרחב ומתוכו הצטיירו להן צורות משונות שלעיתים נדמו בעיניה לזרועות של בעל חיים מוזר. לעיתים הבחינה בגאיות, הרים ונהרות ואפילו מיצר מסינה נראה עובר שם. הלילה זייתה בו ספינה לא קטנה ולא גדולה, שהפליגה על פני הים הטירני, עוברת במיצר בדרכה אל סיציליה. על סיפונה שני מבוגרים וילדה עם זרועות תקיקות וצמות כלואות למופת. לרגעים חשה מגעה של יד נעלמה, המלטפת את פניה וחמימות פשטה בגופה. הנה הילדה מחייכת והספינה משייטת אותה בין גלים שחורים כציפורי לילה. רסיסים מלוכים ניתזים על הסיפון והיא נוגעת בפניה כדי לנגב מהם את הטיפות. אצבעותיה מחליקות על קמטים שהתפתלו על לחייה וסביב פיה שדמה לדומדמנית שיבשה זה מכבר. מי ניצב שם בקצה הים טעתה? התבלבלה לרגע בהתעשתה. מר. ומדוע היא קוראת לו מר? מוזר שצורתו נשתכחה מליבה כאילו ראתה רק קווים אלומים מטושטשים המגדירים ביניהם איזושהי דמות. האם הוא היה אהוב או סנו? לא הצליחה לזכור. אתה נזכרה בחלום שחזר על עצמו פעמים רבות. פונה אליך כפסיכולוג. ילדה עם פנים חיוורים, עטופה בגלימה לבנה, מרחפת בשמיים. לרגעים היא הולכת באוויר, תחילה באיטיות, ולפתע הכל מסתחרר סביבה והיא לוחשת. עכשיו זה ממש לעוף. הפחד שבעיני הגדולות מקהה אותן. מבטן, אפל ושערה לבן. רעשים שהגיעו מבחוץ הפריעו לה להיאחז בחלום. דלת העץ במרפסת הקטנה נתחפתה ברוח, שחפתה בכבשים התלויים על החבל כמו הפיחה בהם חיים, ואיפשה בגפן ואיפשה בגפן שגבעול הסתרך מתוך עציץ טרקוטה. הציפור הלבנה שבכלוב השמיע צרחה משונה ואחר כך חזר השקט. היא ירדה כהרגלה מהמיטה, מניחה ביתיות על שטיח רגל אחת, ואחר כך מותחת בזהירות את הרגל האחרת, החולה, ואז נעמדה על שתיהן, גופה מתנודד מעט עד שמצא את שיווי המשקל הנכון. בזמן האחרון היא חשה שגופה הולך ומצטמק, כאילו איבריה חומקים להם מתוך ישותה. וכך עמדה דקות ארוכות כשידה אחת שעונה על השידה, ועיניה נתקלות בבבואה נשקפת אליה, ומתוך המראה תלויה במעוקם על הקיר, עמדה מתבוננת בקצוות שערה הלבן שצנחו על מצחה כמצלות על מחשבותיה. לרגעים לא הכירה את פניה, תווהן נראו לה דקים ומצומצמים כאילו היו אלה פניו של זר. רק כתם גדול בלט על לחייה. ומוזר שדווקא
אני מקצרת. הוא מוזר שדווקא הוא נראה לה מוכר, אדום וסנו. אתה התהלכה לה בחדר סוקרת את כוננית הספרים שרגליה ככפות אריה. הספרים באלבוני התמונות מונחים שם בחוסר סדר. אולי צריך לסדר אותם מחדש על המדפים, על פי גובהם, שאלה את עצמה. היא קרבה אליה בצעדים קטנים, פתחה לרווחה את דלת הזכוכית ומיד נמלכה בדעתה וסגרה אותה. חזרה והתיישבה על המיטה, נוטלת על השידה את הברית הישנה שדפיו מדיפים ריח של תחב ושהיה מונח לצידו של הברית החדשה. החלה להלעל בספר הראשון, ממלמלת לעצמה פסוקים שונים. היא קראה בלחש את עיקרוהו עורבי נחל ויאכלו בני נשר, ואחר כך בכל את ויאכל העוף את בשרך מעליך. אז הניחה את הספר ומחשבותיה נדדו להם אל תקופה שנראתה בעיניה קדומה מאוד. צצה לפניה דמותו של מר אלברטו, אדם מוכר וזר. ברגעים אלה היא הצליחה לראות בבהירות את גופו גוהר על אלמה צעירה, אולי בת 17 שנים, שרועה על גבה במיטה גדולה, בידו הגדולה והסעירה הוא אוחז בחוזקה באמות ידיה, כשהוא נושק לצברה או לפיה, ובידו האחרת הוא מפשיל בכוח את כותנתה, חושף ירחיים לבנות שהיו דקות ומאורחות כרגלי חסידה. גופו המעובה נדחק בכוח פניהן, פניה נחבטו במרשות המיטה, ופסלון הצלוף שמעליה התמוטט ונפל על הרצפה. עתה הנערה שכבה ללוניה, צמתה האהבה משתלשלת באוויר, ועיניה כהות המוארות בברק דימותיה נפרות אליו בתדמה. באוזני הסקנה עולה תחילה קולו של בכי דק ויותמת את אוזניה, אחר כך הולמות בראשה הנחות בטון נמוך וגס, אולי מערערת היו אלה חרחוריו של חזיר בר. בחדר הסתררה דממה ואצבעותיה שבו ללטף את חרוזי הזכוכית, אז חזר אליה הים, אבל הספינה נעלמה. הפעם נצבעו גלים בכחול אז, עצות אפלות ריחפו במעמקים על הקרקעית, והבחינה בדמותו שקועה בין קונחיות ענק, כשעיניו פעורות וציפור גדולה מנקרת בכבדו. אז את רוצה לומר משהו על הסיפור? את הבנת על איזה התמודדות? שוב, אני אומרת, אני לא צריכה להבין בהבנה שלי מה זה יצר. קודם כל זה יפה יפה. אני לא קראתי את זה אף פעם. אני שומעת את זה פעם ראשונה כמוכם. אני אמסור לכם את מה שאני הרגשתי. איך לאט לאט הולכת מתחושה של יופי, הולכת ונצברת כאן מועקה שלא יכולה לברר עוד את הפרטים, אבל לאט לאט נצברים כאן פרטים של קטסטרופה, של דבר נורא ואיום שקורה. בסוף אי אפשר להימלט מההבנה הזו. האם היא מדויקת בפרטים למה שקרה או לא, אין לזה חשיבות. מה שחשוב זה שמי שקורא מבין שנפל דבר נורא בעולם. אבל אני אגיד לך מה הטוויסט שבכל זה. כי כשאת קוראת את זה, זה מתחיל מקטם של תחב, ואני נזכרת במיכאל אנג'לו. הוא נתן עצה אחת לתלמידים שלו. תסתכלו בכתמי תחב. תסתכלו בעננים. בכל מה שאין לו צורה מוגדרת, אתם לא תאמינו כמה צורות ילכו ויתגלו. זה מה שקורה לעין של אומן שמתחילה להביט וחודרת לתוך הדברים. היא מקשיבה לדברים, אומרים הרי איך פסל מפסל, הוא פשוט מוריד מהאבן את כל מה שמיותר, כי הפסל היה שם לחכות. והחוויה החזקה שלי מהסיפור הזה שלך, שיש כאן עין שיודעת להתבונן בתחב, ולהוציא ממנו כל כך הרבה צורות חיים. זה מה שכל כך בעיניי היה מרגש. עכשיו נפנה לפסיכולוג. פה אני מסתכנת מאוד. הפסיכולוג לא מתחייב בחמש דקות לעשות ניסים ונפלאות, רק נתחיל דווקא מהתחב. אבל אתה קראת את הסיפור.
בעוד כן, ש... כן, זה, כן, כן. אפרופו תחב, אתם מכירים את מבחן כתמי הדיו של רורשך. מבחן כתמי הדיו של רורשך, 10 לוחות עם כתמים חסרי משמעות, והנבדק אמור להגיב באסוציאציות על מה שהוא רואה, וכפי שהזכרתי קודם, in the eyes of the, המציאות היא in the eyes of the beholder, בעיני המתבונן, אפרופו, ברשותך, כדי קצת להוריד את המפלס של הרצינות, הסיפור הוא שפסיכולוג יושב עם פציינט והוא מראה לו לוח קרטון לבן ועליו משולש ושני עיגולים. אז הנבחן אומר, פה גבר ערום ושתי נשים רוקדות מולו. פסיכולוג מראה לו שני ריבועים עם שני זה, אומר, פה שני גברים, שתי נשים, איזה אורגיה שפה הולכת, לא להאמין. מראה לו שני מלבדים. בקיצור, 10 כרטיסים עם צורות גומטריות, על כל אחד הוא מוסיף טילי טילים. אומר לו הפסיכולוג, אדוני, אתה סקס מניאק. אומר, אני סקס מניאק? תראה איזה תמונות אתה מראה לי. כלומר, תלוי איך אתה רואה. אני, אמנם קראתי את הסיפור הזה קודם, יש לי... את היתרון וגם לחשוב, וזה בעצם ציפור שזה שוב תערובת של תהליכים ראשוניים, של זיכרונות של, אנחנו בעצם מקבלים פה איזה מין פרספקטיבה של דמות, שהיום יותר מבוגרת, הולכת אחורנית, ויכול להיות שזה משקף איזה ניצול מיני שהיה לה, יכול להיות שזה משקף איזה איום נוראי שעבר עליה, הציפורים מופיעות בתפקיד מאוד תוקפני. אני זוכר, לא יודע כמה מכם יצא לכם לראות את הציפורים של היצ'קוק, סרט קלאסי עתיק יומין, אבל שמה יש אימה, הציפורים משקפות, פתאום באות בהמונים, זה מתחיל מכמה ציפורים בודדות, ופתאום על העיר השקטה מתנפלות, מתנפל להק אדיר של ציפורים, וזה באמת ממש מפחיד, ופה יש בזה את האלמנטים האלה של הפחדים, האלמנטים של להתמודד עם זיכרונות. אנחנו יודעים שאחת הבעיות, למשל PTSD, Post Traumatic Stress Disorder, זה עודף זיכרון, זה התמודדות עם דברים שאולי אפילו לא היו שם, והיום יש מחקרים שמנסים אולי למחוק חלק מהזיכרון, כלומר אולי נגיע לטכנולוגיות שיאפשרו למחוק חלק מהזיכרון ולשחרר את האדם מה... PTSD. בכל אופן, הנקודה הזאת של בעיני המתבונן, אני חושב שהיא המפתח להסתכל בכל היצירות. אני עשיתי איזה קולאז' של כל מיני, מה אומרים סופרים על זה, ולימור שלחה לכם את זה, אז זה ישלים לכם את הדברים שהדס אמרה על מה נותן את הספרות לקוראים. נסיים בשיר אחר של הדסה לפי בחירתה. תבחרי לך. השיר של הדסה לפי בחירתה זה להגיד לכם תודה שהייתם, ובבקשה, תהיו אנשים יותר קשובים, יותר מביטים, פשוט תסתכלו על כל דבר שיש מולכם. אנחנו חזרנו עכשיו מניו יורק משבתון של חודשיים, והייתי שם בפרויקט מדהים שנקרא Life of Neuron, חיים של נוירון, זה מהתחום שלכם, גם בעלי רופא. זה 20 שנה של מחקר של מדענים ושל אומנים, שיצרו את הקולאז' המטורף הזה של חיים של נוירון אחד נוירון, בגוף שלנו, מהרגע שהוא נוצר עד הרגע שהוא מת. עכשיו אתה נכנס לאולם שהוא כפול מהדבר הזה, זה מוקרן לך בצבעים אין כמוהם ליופי, על התקרות, על הקירות, אומרים לך תשכב על הרצפה, תחווה את זה. והתחושה היא של תדהמה, כל זה מתחולל, כל האינסוף היפה הזה מתחולל בגוף שלנו, וזה רק נוירון אחד. אני יוצאת משם ואני אומרת, אלוהים אדירים, האינסוף הוא לא בחוץ. אנחנו לא פחות מזה האינסוף. אז קחו את השיר הזה של האינסוף ולכו לשלום.
תודה רבה להדסה טל ולפרופסור אמיר אמרוביד.